שלום לכולם, בואו נתחיל. אנחנו התחלנו לדבר על משוואות מקסוול. זה נושא שהוא יחסית קשה, אם עושים אותו כמו שצריך. אנחנו רוצים ללמוד על התכונות ועל הגלים האלקטרומגנטיים. אז למדנו על האנרגיה האלקטרומגנטית ובאיזה כיוון היא מתקדמת. קראנו לזה וקטור פוינטינג, אוקיי? אז ראינו משוואות מקסוול. משוואות מקסוול. כן? וקטור פוינטינג, זה חשוב מאוד. פוינטינג. אוקיי? אז S שווה E קרוס B חלקי מיו אפס. אז אם מוגדר לנו שדה חשמלי ומגנטי באותה מערכת, אז האנרגיה האלקטרומגנטית מתקדמת בכיוון של הוקטור E קרוס B, והגודל זה E קרוס V חלקי מיו אפס. אני חשבתי את זה לבעיה אחת. הבעיה הייתה מוליך גלילי. זוכרים אותו? כשחשבתי שדה חשמלי ושדה מגנטי, החשמלי היה לאורך הציר, והמגנטי הוא משיקי, הוא בכיוון תטא כובע. ואז המכפלה הווקטורית היא באיזה כיוון? מינוס R, נכון? היה לתוך המרכז, אוקיי? אני מזכיר לכם את היחידות שקיבלתי אז, זה היה I בריבוע R חלקי 2 פאי A כפול L. אז מה רואים שם? I בריבוע R זה אנרגיה ליחידת זמן, כי זה ההספק של הנגד, זה למוליך עצמו. זו האנרגיה. ומה השטח? כי אמרנו שהווקטור פוינטינג יש לו יחידות של, איזה יחידות? ג'אול, כן? שטח וזמן. אז ה-I בריבוע R זה ג'אול לזמן, שזה הספק. והשטח זה השטח של המעטפת, השני פאי A כפול L. אוקיי? טוב, אני רוצה לראות את זה בבעיה אחרת. אני רוצה להגדיר לכם שדה מגנטי או שדה חשמלי, ולפיו אני אמשיך ולקבל את הכל. למה מספיק להגדיר רק שדה אחד? כי יש לנו משוואות של מקסוול, שבאמצעותן אני יכול למצוא את השדה השני. למה בהינתן שדה אחד אני יכול למצוא את השדה האחר? כי אחד מהם יוצר את השני. אם אתם זוכרים, יש שם התפתחויות בזמן. אז אני גוזר אחד מהם בזמן, מקבל את הרוטור של השני. אוקיי? אז אני רוצה לעשות עכשיו בעיה כזו, שבה נתון שדה מגנטי או חשמלי, ואז אני אמצא את השדה השני. אז שאלה. נתון שהשדה החשמלי של גל אלקטרומגנטי הנע בריק בכיוון Z. אז לפני שאני אמשיך, תגידו לי מי נע בכיוון Z? מי מתקדם בכיוון Z? S, יפה מאוד. זה הגל. אוקיי? זה האנרגיה, או שטף האנרגיה. אז זה לא השדה החשמלי ולא השדה המגנטי, אלא המכפלה הוויקטורית של שניהם. אוקיי? אז ה-E קרוס B. לשים לב שנותנים כאן כמה דברים, שדה וגל אלקטרומגנטי. ולכל אחד יש כיוון אחר. אוקיי, אז מה השדה הנתון? השדה הוא E של Z ו-T, זה שווה E0, אוקיי? כפול סינוס של K כפול Z מינוס CT, כל זה בכיוון X. אז זה הכיוון של השדה החשמלי. אוקיי? כאן יש את הכיוון של השדה החשמלי. E0 זה האמפליטודה שלו, זה גל סינוסי. K, כרגע אנחנו לא למדנו מה זה K, אבל מבחינתי זה קבוע שמסדר את היחידות בתוך הסינוס. בשלב זה זה מספיק לי להבין ש-K הוא רק ליחידות. אחרי זה נראה את המשמעות של זה. יש לי גם כאן KC כפול T, נכון? אז KCT, כל זה היחידות שלו, מה? בדיוק, אחד. אז טוב,
ואנחנו רוצים כאן לחשב את השדה המגנטי, ואחר כך את וקטור פוינטינג. אז זהו שדה במישור XZ, הוא מתקדם במהירות, איזה מהירות? C, שזה האור. כי זה גל אלקטרומגנטי, אז זה אור. א', חשבו את השדה המגנטי של הגל האלקטרומגנטי הנתון. אוקיי? אז אתם רואים, זה סוג חדש של בעיות ש... לא נותנים מעגל חשמלי, ולא נותנים חוט, ולא נותנים מטענים. אין פה את המקור של השדה. נותנים את השדה מוכן, E, וצריך לקבל את B המתאים. כי אמרו לי ששניהם שייכים לאותו גל, אותו גל אלקטרומגנטי. אז לפי משוואות מקסוול, אני יכול לקבל את B. אוקיי? אז הקשר הוא, אני עושה את הפתרון כאן. אז גרד... קרוס, E, זה הקרל של E, זה שווה מינוס DB ל-DT. אם אתם זוכרים, בשיעור שעבר אני סימנתי שם כוכב ליד המשוואה הזו, המשוואה השלישית בטבלה. זוכרים משהו כזה? או זה המשוואה הזו. אמרתי שזו חשובה מאוד, המשוואה הזו, נשתמש בה הרבה. למה? כי E נתון, צריך רק להפעיל את הגרדיאנט, רוטו, כן? ואז זה נותן את מינוס DB ל-DT. אז בואו נחשב את זה קודם. אז מה זה הגרדיאנט קרוס E? אני גם הזכרתי לכם מה זה הרוטור הזה. אז מכפלה וקטורית, שבשורה הראשונה מציבים את וקטור היחידה, Y קובע, Z קובע, ובשורה השנייה זה וקטור הנגזרת, D ל-DX, D ל-DY. ו-D ל-D, Z. ובשורה השלישית זה הוקטור E. אבל מה זה הוקטור E? זה E0, בדיוק. סינוס K כפול Z מינוס CT. ומה קורה בכיוון Y? 0, 0. אוקיי? כן, רואים? אז עכשיו צריך להפעיל. זה שווה. בואו נתחיל. X קובע, איך עושים את זה? D ל-DY על 0, מינוס D ל-DZ על 0. אז מה זה? 0, יפה מאוד. מינוס Y קובע, כאן הולך להיות משהו, כפול D ל-DX של 0 זה... 0 מינוס d ל-dz של ה-e 0 סינוס. אז אם אני גוזרת לפי, גוזרת הפונקציה הזו לפי z, נקבל קוסינוס כפול הנגזרת הפנימית, נכון? אז זה e 0 k קוסינוס של k z מינוס ct. וכל זה באיזה כיוון? זה היה בכיוון Y. מה קורה בכיוון Z? D ל-DX ל-0 זה 0, מינוס. D ל-DY על הפונקציה הזו, היא לא תלויה ב-Y. במה היא תלויה? ב-Z. אז הנגזרת לפי Y זה נותן 0, לשים לב. כולם רואים את זה שהנגזרת של זה לפי Y זה 0? כי זה תלוי ב-Z או ב-T, לא תלוי ב-Y. אוקיי, שתי הערות. הראשונה, יכול להיות שהווקטור E הוא דו-ממדי או תלת-ממדי, ואז הייתי מציב E ב-X, E ב-Y ו-E גם ב-Z, נכון?
ואז היית עושה חישוב יותר ארוך. אבל לא מסובך. אבל צריך לעשות את זה הרבה פעמים, ב-X, Y ו-Z. וזה סינוס וקוסינוס, וזה נגזרת פנימית, ויש מינוסים, צריך לזהר, לעשות את זה בזהירות. ההערה השנייה זה שניתן לעשות את התרגיל הזה אחרת, בדרך שהיא הרבה יותר פשוטה, רק שאני מתחיל מזה, בדרך ה-straight forward, מה שעושים ישר, בלי לחשוב הרבה, אוקיי? זה לבוא למשוואה ולהציב. ישנו עוד קשר פשוט שאפשר להציב לתוכו, אני אדבר עליו בהמשך, אוקיי? אבל כרגע יש לכם את הדרך הזו. אני אסכם את התוצאה הזו, אני קיבלתי, זה 0-0, קיבלתי בסך הכל שזה E0 כפול K, כפול קוסינוס של KZ מינוס CT, וזה בכיוון Y. אתם מסכימים? כי מינוס מינוס זה פלוס. אבל זה לא השדה המגנטי. יש בעיות? זה לא השדה המגנטי, כי מה זה? כי זה רוטור E, אבל זה מינוס הנגזרת של השדה המגנטי. כן? זה לא השדה המגנטי. אוקיי. טוב, יש לנו עוד סעיף שנפתור אחר כך. אבל בואו קודם נקבל את ה-BZ של T. אני ארשום כאן שמינוס DB ל-DT, אז זה E0, K, כפול קוסינוס, K, Z מינוס CT, וקיבלתי שזה בכיוון Y. עכשיו אני עושה מינוס אינטגרל לפי T, נכון? אם אתם עושים מינוס אינטגרל לפי T, בואו נעשה את זה בזהירות, זה פונקציה של Z ו-T, זה שווה, יש לנו E0, יש לנו K, ואז האינטגרל של קוסינוס, מה זה? זה סינוס, לא מינוס סינוס, נכון? ואז אני מחלק בנגזרת הפנימית, שזה מינוס C, נכון? אז יש לי מינוס בהגדרה, ויש לי מינוס מהנגזרת הפנימית. אז זה פלוס. מסכימים? אוקיי. אז זה חלקי C, סינוס, K כפול Z מינוס CT, כיוון Y. אוקיי, אז ה-K הזה צריך היה להיעלם, נכון? אז ככה, לא? אז ה-KK מצטמצם לנו, ואז אנחנו מסמנים כאן סימון, B0 זה E0 חלקי C, ואז אני רושם ש-B של Z ו-T זה שווה ל-B0, כן? כפול סינוס של K כפול Z מינוס CT, כל זה בכיוון Y. הנתונים בשאלה זה E0 ו-C. אני סימנתי במקום E0 חלקי C, B0, כי אני יודע שזה היחידות של שדה מגנטי. כי זה שדה מגנטי, וזה סינוס חסר יחידות, ופה יש לי E0 חלקי C, אז זה חייב להיות שדה מגנטי. עכשיו, זה לא הפעם הראשונה שבה אנו רואים שהיחידות של שדה חשמלי חלקי מהירות זה שדה מגנטי. ראינו את זה פעם. לא מזמן. כשלמדנו על מגנטיות וכוח לורנס, אני יכול להזכיר לכם, כשיש לי אלקטרון או מטען נכנס לתוך אזור שבו שני שדות, חשמלי ומגנטי, ואני דרשתי שהחלקיק ינוע על קו ישר במהירות קבועה. זוכרים משהו כזה? אז התנאי היה שהמהירות של החלקיק תהיה E חלקי B. V שווה E חלקי B. וכאן אני כותב B שווה E חלקי C, שזה מהירות האור. אוקיי, אז ראינו את זה פעם בתרגיל אחר, אז כאן אני עושה את זה לגלים אלקטרומגנטיים. אז השדה החשמלי הוא סינוס, וגם השדה המגנטי הוא סינוס, רק שהאמפליטודות הן שונות, בעלות יחידות שונות גם. כן? זהו, יש לכם שאלות? למה זה לא מינוס ב... למה זה לא מינוס CK? כאן? כן. יש לי מינוס מההתחלה.
אוקיי? כי אני עושה B זה מינוס האינטגרל של זה. זה קשור אליי? טוב. אני רוצה להוסיף לכם עוד דרך, יש לך שאלה, נכון? את מתכוונת לציר Z? לכיוון Z את מתכוונת? כן. אני קיבלתי שהשדה החשמלי, כן, E, זה E, כאילו, זה נתון, E X כובה. וקיבלתי מהפתרון ש-B שווה B באיזה כיוון? Y כובה. וקטור פוינטינג, S זה E קרוס B חלקי מיו אפס. תגידי לי, מה הכיוון של S? מכיוון שיש לי E שזה X ו-B זה Y, אז E קרוס B זה כמו X קרוס Y, מבחינת כיוון. אז הכיוון של S, כן, זה S, Z כובע. אז זה, מה שהיה נתון בשאלה, שהגל מתקדם בכיוון Z, זה ה-S. השאלה שלך הייתה אחרת, אני רואה... עכשיו זה מסודר? 100%. טוב. אני רציתי להוסיף לכם עוד דרך לחשב את זה. וזו הדרך הבאה. לקחת עוד דרך לפתרון. שאתם יכולים לקבל את השדה המגנטי B לפי הנוסחה 1 חלקי C כקובע קרוס E. ניתן להוכיח שאפשר לקבל את זה גם ככה. זה גם מגיע איכשהו מווקטור פוינטינג, כי וקטור פוינטינג זה בכיוון K. K זה כיוון התקדמות הגל. K זה כיוון התקדמות הגל. וקטור הגל, ככה קוראים לו, וזה בכיוון התקדמות הגל. אז מה זה K קובע בשאלה שלנו? זה Z קובע. אז בשאלה שלנו K קובע זה Z קובע. נו? אז בואו נעשה את זה. B זה 1 חלקי C, Z קובע, קרוס. E0, סינוס של כל הדבר הזה. K, Z מינוס CT, כל זה באיזה כיוון? שדה חשמלי, באיזה כיוון? שדה חשמלי, אני זוכר שהיה ב-X. מה זה Z קרוס X? זהו, גמרנו. E0 חלקי C, שזה B0, סינוס K, Z מינוס CT, כל זה Y קובה. שזה הרבה יותר קצר. אבל אני אוהב את הראשונה, כי זה יותר מקורי. זו משוואת מקסוול. זה מאוד טכני. טכני אני לא אוהב, כי זה לא כיתה ת'. כן. וקטור פוינטינג, הוא מתאר את האנרגיה ליחיד, אבל לא אנרגיה. אם אני עוצר כאן, אז אני טועה, כן? אז זה אנרגיה ליחידת זמן, ליחידת שטח, מהגל האלקטרומגנטי. אז האנרגיה הזו מתפשטת במרחב, כן? ואז היא עוברת דרך שטח ביחידת זמן. אז כמה אנרגיה עברה ליחידת זמן בשטח מסוים? זה וקטור פוינטינג, בגודל. הכיוון הוא E קרוס B. זה כיוון התקדמות הקרינה. נכון. כיוון של S זה כיוון התקדמות הגל, או כיוון התקדמות הקרינה, אם את רוצה. כן. אתם מגדירים חומר הוא בולע אור או... מגדירים חומר שהוא? אם הוא בולע אור באמוקרנזם או... לא. זה סיפור אחר. כן. זה יותר ספקטרוסקופיה, אם זה קורה באורכי גל מסוימים. אבל כאן אני מדבר רק על הקרינה עצמה, איך היא מתפשטת במרחב. אוקיי? יש לך מקור אור נקודתי, אוקיי? אז הוא שולח גלים לכל הכיוונים. נניח שאני מגדיר כאן מסביב למקור אור הנקודתי הזה מעטפת כדורית, כמו שעשינו בגאוס. מעטפת כדורית ברדיוס שהוא שווה לי מה? R. ואז אני שואל, מה האנרגיה
שעוברת דרך המעטפת הזו בשנייה אחת. אז אני לוקח את הוקטור פוינטינג גודל, אם אני כופל את זה ב-4π4 ריבוע, תגידו לי מה זה נותן? לחזור שוב? זה אנרגיה לזמן, נכון? יפה, אז זה מה ששאלתי. שבשנייה אחת זה מה שעובר. אם אתה רוצה ב-4 שניות, אז אתה כופל ב-4 שניות, אתה רוצה בדלטה T מסוים, אתה כופל בזמן הזה. כן. ליחידות. גם במשוואות מקסוול אני רואה שם שיש C. אבל לא כאן, במשוואות מאתמול, בטבלה. אוקיי? טוב. אבל חשוב לי כאן להבין את המשמעות של ה-S, שאני הולך לחשב אותו גם עבור B ו-K שיש לי כאן. יש לי כאן S גודל, זה אנרגיה ליחידת זמן ליחידת שטח. אני כופל בשטח, אז זה אנרגיה ליחידת זמן. אני כופל בזמן, אז זה אנרגיה. אז קל להסתכל על מעטפת כדורית כזו. אוקיי? טוב. לשאלה שלך גם מקודם, לגבי ה-C הזה, אני יכול לראות את זה מ-Vector Pointing. כי Vector Pointing הוא בעצם מקשר את ה-K וקטור ל-B ו-E. כי S הוא בכיוון K, והוא מוגדר לפי E ו-B. עכשיו, בתוך וקטור פוינטינג יש מיו אפס. מיו אפס כפול אפסילון אפס, שורש בחזקת מינוס אחד, זה C. אני גם מאתמול רשמתי לכם את ה... זה בעצם תוצאות של פתרון המשוואות מקסוול, נכון? שם רשום C שווה 1 חלקי השורש, זה רשום אצלכם במחברת. אז שם יש את הקשר בין C לאפסילון אפס ומיו אפס. אוקיי, טוב. בואו נמשיך לסעיף ב' וואש, חדש היום. אתם רואים את ה... לא נראה לי. תודה. אני ממשיך לסעיף ב' מהו גודלו וכיוונו של וקטור פוינטינג. אז בואו נרשום את S, S שווה E כפול B חלקי C, ואז אני מציב את מה שקיבלנו. יש לנו את E, זה היה E0, כן? כי לא יודע. מי הוא 0? סליחה. אז זה E0 סינוס K כפול Z מינוס CT. באיזה כיוון השדה החשמלי היה? לא, ב-X, נכון? אבל אני עושה מכפלה וקטורית עם איזה כיוון? Y. לא צריך לרשום את השדה המגנטי, נכון? כי אפשר לעשות פה בריבוע, ואז פה בריבוע חלקי C. וכל זה חלקי מיו אפס. אני אחזור על זה. יש לי כאן E קרוס B, אבל E ו-B הם אותו סינוס, נכון? אז זה סינוס בריבוע. והאמפליטודות, אחת E0 והשנייה E0 חלקי C.
כן? זוכרים? קיבלנו את זה מקודם. אז אני כופל אותם ומחלק במיו אפס, אז זהו. קיבלתי בעצם את וקטור פוינטינג כווקטור S שווה E אפס בריבוע חלקי מיו אפס C, כל זה סינוס בריבוע K כפול Z מינוס CT, וזה בכיוון Z. עכשיו, הוקטור הזה הוא תלוי ב-Z וגם ב-T. התלות היא סינוס בריבוע. הוא מתאר לנו את האנרגיה ליחידת זמן, ליחידת שטח. ואתם רואים שזה תלוי בזמן באופן רציף. כל הזמן מקבלים ערכים חדשים, נכון? ל-S עבור T'ים שונים. אמנם זה פונקציה מחזורית, אבל זה משתנה. אבל מכיוון שהפונקציה S היא פונקציה מחזורית, אז ניתן במקום לרשום את הסינוס בריבוע, לבוא ולחשב את ה... בדיוק, הממוצע לאורך זמן מחזור. וזה הרבה יותר טוב. הרי אתם רואים שהסינוס בריבוע זה תמיד חיובי. כן? זה פונקציה סינוס בריבוע, מחזורית. אז בואו במקום שנעקוב אחרי כל רגע T ומיקום Z, נחשב את הממוצע של כל הפונקציה לאורך מחזור שלם. וזה הרבה יותר טוב, כן? מאשר לעקוב אחרי כל רגע T. עשיתי את זה פעם כשחשבנו במעגל חשמלי מסתובב, זוכרים? חשבתי את העבודה המבוצעת על ידי המקור או המנוע שמסובב את זה. ואז זה היה גם אינטגרל של סינוס בריבוע. אז בואו נמצע את הפונקציה S לאורך זמן מחזור. ואז אתם תגידו לי, אני עושה ממוצע לפי Z או לפי T, ואז אני אומר לכם שזה לא משנה. למה? כי שניהם נמצאים בתוך הסינוס וזה אותו מחזור. זה זמן מחזור וזה אורך מחזור. זה אורך ביחידות של מטר. בואו נחשוב על סינוס למשל. אוקיי? יש לו אורך מחזור. אם זה ביחידות של מרחק, אז זה למדה. אם זה ביחידות של זמן, אז מסמנים את זה ב-T גדולה. אבל למדה ו-T גדולה, הם קשורים אחד לשני בעזרת המהירות של הגוף הזה. אבל מה הגוף הזה? זה לא גוף, אלא זה אור. ואז הקשר הוא, זה שלמדה שווה למה? מי רוצה להגיד לי? C כפול T, בדיוק. כאילו הזמן שיקח לאור לעבור זמן מחזור או אורך מחזור זה זמן מחזור. שזה למדה חלקי C. אוקיי? בואו נחשוב על המתקדמות ימינה במהירות C. עד שהוא עושה את המרחק מכאן לכאן שזה למדה, הוא נע במהירות C. אז קיים הקשר מרחק שווה מהירות כפול זמן. הזמן זה זמן מכאן לכאן, שזה נקרא זמן מחזור. אז זה הקשר הזה. אוקיי, אנחנו נגיע לזה מאוחר יותר כשנדבר על גלים הרמוניים, שהם סינוסים. אבל בואו נמצע כאן. S ממוצע. S וקטור ממוצע. למה זה שווה? E0 בריבוע חלקי מיו 0 C, זה המקדם הזה. אבל מה הממוצע של סינוס בריבוע לאורך מחזור שלם? אז לא, זה חצי בדיוק. זה לא אפס כי זה כל הזמן חיובי, זה סינוס בריבוע. אוקיי? אז פה אני רושם 2, והכיוון נשמר. כל הזמן זה באיזה כיוון? Z. אז זה הממוצע של הקרינה האלקטרומגנטית בגל הזה. סליחה, צודקת, כן, תודה. טוב, יש שאלות מפורסמות ששואלים החלק הזה של החומר, שזה קרינה של אנטנה או משדר רדיו, אז מה העוצמה או מה האמפליטודה של השדה החשמלי במרחק מסוים? אז לוקחים את ה-S, ואז מחשבים את ה-E0 במרחק מסוים, אוקיי? אז בואו נעשה שאלה כזו. שאלה.
מטוס טס במרחק D ממשדר רדיו נקודתי. הפולט קרינה אלקטרומגנטית בהספק, לשים לב, בהספק P, וזה נתון. זה הספק הנפלט. אז אנחנו יודעים כמה אנרגיה יוצאת ליחידת זמן. אוקיי? אז זה ה-P. מהי אמפליטודת השדה החשמלי בקרבת המטוס? אז המטוס כאן בשאלה זה יכול להיות ציפור, יכול להיות משהו אחר גם, לא? זה לא משנה לנו. חשוב לי המרחק, ממה? מהמקור של הגלים. המקור של הגלים זה משדר הרדיו, אוקיי? הוא פולט בהספק P. אז אני רוצה לחשב את ה-E0. אז אנחנו יודעים לפי הנוסחה שקיבלתי, יש לכם עכשיו נוסחה מוכנה. קיבלנו? אוקיי, זה הפתרון. קיבלנו את הנוסחה S וקטור ממוצע גודל זה שווה ל E0 בריבוע זה מחולק ל 2 מיו 0 C. אוקיי, אני מעתיק משם בעצם, זה התוצאה שקיבלנו. אני זורק את הזד קובע כי זה הגודל, כן? מה היחידות של S? אוקיי, אז זה הספק לשטח. אז זה הספק, מה זה הספק? P. מה זה השטח? הוא פשוט נותן קרינה, משדר לכל הכיוונים. אז במרחק D, הנתון כאן, אני מקבל קרינה על שטח של מעטפת כדורית שאני ציירתי לכם מקודם. בדיוק. לכן זה 4 פאי D בריבוע. אז ה-S שווה לפי חלקי 4 פאי D בריבוע. במרחק D, כן? זה הגודל של S, כי זה תלוי ב-R. למה? כי זה ליחידת שטח. אז הוא כן תלוי במרחק, כי המרחק קובע את השטח. כן? כי השטח נקבע לפי הרדיוס, הרדיוס זה המרחק, שזה D כאן. אז צריך לבודד את E0 וזהו. אז E0 שווה מיו אפס סי פי, זה מחולק לשני פאי די בריבוע וזה שורש. זהו. עוד פעם? כן. זה האמפליטודה. שאלות? השאלה הזו, אם לא עושים את החומר הזה, היא קשה, כי צריך לעשות הכל. אתה צריך להניח שדה חשמלי ושדה מגנטי, ואז את ה-S pointing, ולחשב את הממוצע שלו, עד שאני מגיע לי כאן, ולעשות את ההנחות האלו, כדי לקבל את E. אבל ברגע שאתם רואים שאלה מהסוג הזה, ששואלים על האמפליטודה של שדה, ויש משדר והספק, אתם לוקחים את הנוסחה הזו כנתון. כי קיבלתי את זה מגל מחזורי, וזה יכול להיות לקוסינוס, לסינוס, גם למשהו אחר. זו הנוסחה שתהיה, אוקיי? לשטף האנרגיה, או לווקטור פוינטינג. טוב. אז בואו נתחיל, אם כן, גלים. אני דיברתי על גלים אלקטרומגנטיים. זה חשוב מאוד. אני עושה את זה מיד אחרי השראות אלקטרומגנטית ולא עושה גלים בהתחלה, כי לי נראה יותר טוב ככה, כי עשינו חוק פרדי וכל המשוואות של המגנטיות בחודש האחרון, אז אני אוהב להמשיך את המקסוול אקוויישן, אוקיי?
כי גלים זה בעצם קורס נפרד. רק אנחנו עושים אותו יחד עם פיזיקה 2. אוקיי, אבל גלים זה קורס שלם. אז הנושא שלנו עכשיו זה גלים. זה הנושא האחרון, אחרון. Waves. טוב, אז בואו תגידו לי איזה דוגמאות אתם יודעים על גלים. גל מים? מיקרו גל? דוגמה קשה. אבל זה נכון. אני מדבר עכשיו, כן? זה גלי קול. אז זה גם גלים. יש אור. אז זה גלי אור, שזה גלים אלקטרומגנטיים. יוצאים החוצה, יש שמש. אז זה גם גלים אלקטרומגנטיים. אנשים צועקים, זה גלי קול. אנשים רצים, נעים, אז הם מזיזים את האוויר מסביב, נכון? את התווך. אז זה הפרעה לתווך. זה גם גלים. אני אמור לשמוע את הקול של זה. אבל מכיוון שזה גלים חלשים, אז אני לא שומע אותם. אבל זה כשאני נע בתוך התווך שהוא מורכב מגז, נכון? אני נע לתוכו, אני דוחף אותו, אני אמור לשמוע קול לזה. אבל מכיוון שהאוויר הוא בצפיפות נמוכה מאוד, אז אני לא שומע את זה. אבל זה גלי קול. אז יש הרבה סוגים של גלים. יש גם גלים שנקראים גלי הלם. גל הלם זה גל שנוצר כשגוף נע בתוך גז במהירות שהיא גבוהה ממהירות הקול. זה גל שלא שומעים אותו, אבל הוא אנרגטי מאוד, כי זה שייך למהירות גבוהה מאוד, אז זה אנרגיה קינטית גבוהה מאוד. אז זה מופיע בתנועה על קולית, או כל בעיה שהיא סופרסונית, כמו טיל, מטוס, חללית, כוכבים, גז שנפלט מכוכב, אז הוא נע במהירות שהיא גבוהה ממהירות הקול, אז נוצר שם גל הלם. אז זה דוגמאות, כן? אנחנו נעשה כאן בקורס הזה דוגמאות של גלי מים, גלי אור וגל במיתר. זה בגדול מה שנעשה. שלוש דוגמאות מפורסמות. גל במיתר, כמו גיטרה, כן? כמו? כמו במדח. כן, נכון. אז במדח עושים שלוש משוואות דיפרנציאליות? כן, אז יש לי קורס בעצם, משוואת הגלים. נכון? אז גל, אני מגדיר את זה באופן הבא. זה בעצם ההפרעה. שאלו אותי בשיעור שעבר ואמרתי, זוכרים? זה מה שאמרתי, הפרעה. אין מה להוסיף כאן. אז מה ההפרעה הזו? זה לצאת משיווי משקל. אתה בא לאמבט מים, מים שקיטים, אתה מפיל אבן שם, אתה מוציא את פני המים ממצב יציב למצב שהוא, מצב שהוא יצא משיווי משקל, בוא נקרא לזה ככה, לא רוצה לקרוא לזה לא יציב, כי זה מסוכן. אוקיי? אז אני הוצאת את המערכת משיווי משקל, אני הפרעתי למערכת. אז התנודות שעולות בבעיה, אני חוקר אותן בנושא של גלים, ואז אני רושם עבורן משוואה דיפרנציאלית חלקית, שהפתרון שלה זה הגל עצמו. במילים אחרות, זו פונקציית הגל. אוקיי? אז אני אתן דוגמאות כאן. גל מים. גל קול. גל קול זה בעצם לחץ, צפיפות וטמפרטורה, או גדלים תרמודינמיים אחרים. גל מים, אני בודק את גובה פני המים, כי זה מה שיצא משיווי משקל. גל אלקטרומגנטי, מה זה בעצם? למדנו עכשיו, שזה שדה חשמלי ושדה מגנטי. כן, אז זה שדה חשמלי ומגנטי שהם משתנים בזמן. אחד יוצר את השני. אוקיי? גל במיתר, אוקיי? אז זה בעצם גל חומר.
ועוד. יש המון. אתם ראיתם במכניקה תנועה אחת שהיא דומה לתנועה גלית. איזה תנועה הייתה? תנועה הרמונית, נכון. תנועה הרמונית היא תנועה שמראה לנו את האופי הגלי של החומר. טוב, אז בואו נמיין את הגלים אחרת. אנו מגדירים כאן גל אורכי וגל רוחבי. אז נגדיר גל רוחבי וגל אורכי. ואז ניתן למיין את הגלים לפי אם הוא רוחבי או אורכי. אז בואו נתחיל מרוחבי. גל רוחבי הוא מוגדר כגל שכיוון ההפרעה ניצב לכיוון התקדמות הגל. אז זהו גל שבו כיוון ההפרעה הוא ניצב לכיוון ההתקדמות. זה שני כיוונים שונים. דוגמה. אני קושר כאן להכיר חוט. אוקיי? בהתחלה אני מותח אותו. אני אוחז בו כאן ביד שלי. אוקיי? ואז אני נותן פולס אנכי. אוקיי? ואז מה שאני רואה זה שנוצר כאן פיק שהוא מתקדם ימינה, נכון? אז מה קורה כאן? כל נקודה על החוט היא בעצם זזה בכיוון האנכי. הכיוון האופקי הזה זה כיוון ההתקדמות. ואז כל נקודה... מה זה? התקדמות. אז זה הכיוון המקורי. ואז כאן אני מצייר את הוקטור שהוא ניצב לכיוון ההתקדמות. זה כיוון ההפרעה. אוקיי? אז כאן בשחור אתם רואים את כיוון ההפרעה, ובכחול זה כיוון ההתקדמות. השניהם מאונחים אחד לשני. אז מיתר למשל זה גל רוחבי. דוגמה שהייתה מקודם, אם לוקחים כיוון התקדמות של גל אלקטרומגנטי, מציירים שדה חשמלי, E, בואו נוסיף את השדה השני, שזה השדה המגנטי. ציור יפה מאוד, לא? B, נו תגידו לי איפה ההפרעה ואיפה ההתקדמות של הגל? ההפרעה היא VB. ההתקדמות זה K. נכון? אז איזה גל זה גל אלקטרומגנטי? גל רוחבי. אוקיי. אז אנחנו יודעים עכשיו שתי דוגמאות. גל במיתר. גל אלקטרומגנטי. אפשר להוסיף גם גל מים. איך גל מים הוא גל רוחבי? נכון. אתה לוקח אמבט גלים, מכניסים מוט לתוך המים, אז אנחנו מתחילים לראות שיש טבעות שמתפשטות מהמרכז החוצה, אז הכיוון הוא במישור האופקי, ופני המים הם מתנודדים למעלה ולמטה, נכון? אז ההפרעה היא בכיוון האנכי, וההתקדמות היא במישור האופקי. אז גל מים הוא גל רוחבי גם. טוב מאוד. בואו נראה עוד שתי דוגמאות בגל אורכי, ואז נצא להפסקה. גל אורכי, אתם כבר רואים מה ההגדרה שלו. אוקיי? אז זהו גל שבו כיוון ההפרעה, מה איתו? מקביל לכיוון התקדמות הגל. הדוגמה הפשוטה ביותר שאפשר לתת כאן זה קפיץ. M ו-K. הגוף מתנודד ימינה ושמאלה.
אז הגל מתקדם בכיוון האופקי או במישור האופקי, אוקיי? וההפרעה זה המרחק משיווי משקל. אם זה שיווי משקל, אז ההפרעה היא מכאן לכאן, היא גם אופקית. אז ההפרעה וכיוון ההתקדמות הוא אותו דבר, מקבילים, נכון? אז זה גל אורכי, קפיץ. גל קול, עכשיו אני מדבר, אני דוחף את התווך שיש ביני לבינכם, הרי הוא ממולא גז, נכון? וזה שכבות של חומר. אז אני דוחף את השכבה הקרובה אליי, ואז היא דוחפת את השכבה שבאה אחריה, ואחריה דוחפת את זאת שאחריה, עד שזה מגיע אליכם, כן? שכבה אחרי שכבה. אז זה אטומים שמתנגשים אחד בשני, והם מוסרים את המידע לאוזן שלכם. אז באיזה כיוון זה מתקדם? לאורך קו שמחבר ביני לבינכם, נכון? וההפרעה היא גם באותו כיוון, כי זה הכיוון שבו התפשט הגז או נדחס הגז. כי זה גל לחץ. גל לחץ זה גל של דחיסה והתפשטות בכיוון הזה, בכיוון הרדיאלי, אם אתם רוצים. טוב, גלי קול זה נושא לא קל, אוקיי? לא עושים את זה כאן, איך שאמרתי, נכון? זוכרים מה אנחנו עושים? מים, אור ומיתר, גיטרה, משהו. טוב, אני אוסיף כאן וגלי קול. כאן זה קפיץ, כדוגמה. וגלי קול. אוקיי, הפסקה.